את אחינו הצ'רקסים את מכירה? בוודאי. אני אגיד לך את האמת, אני בור, הייתי עד אתמול בור. אתמול נכנסתי לאינטרנט, כתבתי, רציתי לדעת על הצ'רקסים, וגיליתי עולם מלואו שלא ידעתי, כל כך קסום, כל כך יפה, לא ידעתי. אז אני חייבת לספר שאני ילידת חדרה, ובחדרה שם גדלתי, בכיתה שלי בבית הספר, כן, היסודי, למדו איתי שלוש בנות צ'רקסיות, אז קצת אני ככה יודעת עליהם, כנראה לא מספיק, אבל עכשיו אני אשמח, עכשיו אני אשמע, אני אקשיב. זה מקסים, אני לא ידעתי כלום, אני מודה שלא ידעתי שום דבר. אז שלום לזוהר תחחואה, נכון? תגיד. תח? תנסה עוד קצת, יש לנו זמן. תח... תחוכה. מקבל את זה, תחאוכה. תחאוכה. טוב, רק מאתמול אתה מכיר אותנו, אז אני לא מצפה שתהיה בקיא כל כך. לא, זה קשה. תחאוכה. זה צמד של שתי מילים. תחאוכה. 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 תחאוכה, הוא מנהל המוזיאון הצ'רקסי בכפר קמה, ולידו יושבת איהם, נכון? איהם גודחה. לא, אמרתי את זה עכשיו טוב, אל תגידי לא. ואת מומחית במטבח הצ'רקסי. ופתחת גם את הצימר הראשון, הצ'רקסי בכפר קמה. אז זוהר, אני רוצה שתתחיל לספר לנו קצת על הצ'רקסים, שנדע מה הם. אוקיי, קודם כל נברך גם בשפה הצ'רקסית שמשמשת אותנו בכמעט 80% מהזמן בכפר קמה באופן טבעי. שאתם משמרים את זה, נכון? כן, להגיד צ'דז'ו, זה בצ'רקסית בוקר טוב. צ'רקסים, אני גם ברשותך רוצה לתקן טעות נפוצה, אומרים עדה צ'רקסית. הקהילה הצ'רקסית כאן בארץ היא קבוצה אתנית לאומית, ובעצם עם לכל דבר ועניין, עם תרבות ושפה משלו. זה מופרד מהקווקזים, או שזה... כי אני זוכר שתמיד אומרים, קווקזים, צ'רקסים, צ'רקסים, נכון, אבל אני אגיד לך מה בלבול פה. להגיד קווקזי כמו להגיד מזרח תיכוני. זה חבל ארץ. להגיד צ'רקסי, צ'רקסים הם קווקזים, אבל לא כל הקווקזים הם צ'רקסים. צ'רקסי זה עם שחי בחבל הקווקז. אחד העמים המקורים, דרך אגב, שצמחו שם ולא באו ממקומות אחרים, כמו שרבים מהקווקזים באו ממונגוליה, מפרס, ממקומות אחרים, והתקווקזו, אפשר להגיד, באלף שנים האחרונות. צ'רקסים חיו, קודם כל הם נחשבים לאחד העמים הקדומים ביותר בעולם, שעל פי ממצאים ארכיאולוגיים ובאופן מדעי, גילם חוזר עד לפני 6,000 שנה. ממצא הארכיאולוגי האחרון שנמצא. אפילו לפי הבלשנים, על פי השפה, הגילם של הצ'רקסים הרבה יותר מזה. נחשבים לאחד העמים הראשונים. וחיו על הרי הקווקז כעם שפיתח לעצמו תרבות מיוחדת של מחד אגרסיביות, תעוזה, אומץ לב. מאוד יוחמני. כן, אומץ לב כמעט גנטי. מאידך, גם כן עדינות, אני מדבר בינתיים על גברים, כי... כן. וגם אצילות נפש ושמירה על מעמדה רם של האישה הצ'רקסית, שזה אחד המעמדות הכי גבוהים שאני מכיר בכל החברות, ואמינות ונאמנות יוצאות דופן. כן, אבל ואמרת את זה, הלוחמנות היא אפילו, אתה אומר, כמעט גנטית. זאת אומרת, יש חוק... קראתי על זה, הייתי פשוט המום. מילדות, ילד גדל כדי להיות לוחם, וגיל מסוים, אפילו מאוד צעיר, מעבירים אותו למשפחה אומנת, כדי שהחיים יהיו יותר קשים, נכון? כדי שפחות ההורים שלו יהיו רכים אליו. זה כבר לא קורה היום, אני מוכרח להגיד. בעבר הרחוק, צ'רקסי כעם לוחם, אפשר להגיד עם לוחם ולהגיד את הכל בעצם. אחד העמים המותקפים ביותר שהיו, לפחות באזור ההוא של הקווקז, לא הייתה אימפריה אחת שלא חמדה ולו שעל אחד מהקווקז. וחבל ארץ שהוא עשיר באוצרות טבע, גן עדן עלי אדמות, מקום מדהים ביופיו, יושב על אם דרך המשי, אז אתה בעצם בצורה הזאת מתנצל ומסביר שלא הייתה ברירה אלא לגדל שהילדים יהיו לוחמים. לוותר על ארגז החול ועל הגואה של הקירות, שיהיה סבבי בבי, כמו שראינו פה. כן, המתנות שהילדים קיבלו זה חרבות, אפילו הבגדים זה... כן, הבגד שהוא מאובזר זה בעצם האפוד. אני הולך לישון, לא אני, אבל שוב פעם, מי שחי באותה עת... לגמרי כלוחם, תרמיל... כן, כי האפוד, התרמילים שמכילים אבק שריפה, הפיגיון שמאמת, היו מורידים את הפיגיון בסוף. אולי הוא לא מת, אולי הוא מתעורר, אתה משאיר אותו בלי הגנה. ותרבות לוחמנית, וזה החזיק מעמד עד אמצע המאה ה-17,
והם התישו צבאות שלמים של אימפריות, שיש כאלה שאפילו שעדיפו לא להתעסק איתם, כמו המוגולים. טוב, תסכים איתי שאם אתה מילדות, יחד עם חלב האם, יודע שהמטרה שלך בחיים היא להיות לוחם, אז ברור נכון. שהם תהיה חזק. אבל אני רוצה כן. לקפוץ ולהסביר על דרך החיזור המאוד מיוחדת שלכם. כן. כדי להתחיל עם בחורה, אתה בעצם חוטף אותה. אתה כמו בלדה, התחלת מהסוף. ברור. אתה מתחיל איתה, ואחרי זה אולי תסכים לך שתחטוף אותה. בכלל, זה עם שדוגל באקסוגמיה. אתה לא יכול להכיר נשים מהסביבה הקרובה, לא היום שוב פעם, כי אנחנו קהילה קטנה, 4,000 איש בארץ, אבל בעבר היו אלפי כפרים בצ'רקסיה. אז הגבר היה חייב לצאת את כפרו ולחפש אחר האישה מכפרים אחרים. מנהג החטיפה הוא מנהג עתיק שנועד למטרה אחת, ועד היום, לתת לצעירים את האפשרות לבחור את בני ובנות זוגם. הורים שמאז מעולם לא תמכו בלשון המעטה בשידוחים, גם ידעו בבוא העת לא להתערב בשיקוליהם של הבנים, כשאלה נפלו ברשת אהבה. הגבר היה חייב לעזוב את הכפר, לרקוד במעגל הריקודים עם אישה שגם כן רוקדת בתורה, או הוא הצליח לתת לה סימן שהיא תרקוד איתו, כי הוא קצת התרגש ממנה, או התלהב ממנה, או שחשב שהיא חתיכה בו, נגיד בלשון הצעירים. ואז היא החליטה אם להיענות לחיזורים שלו או לא, על ידי מחוות ידיים שהיא הכניסה לריקודים, או על ידי זה שהיא עריכה את הריקודים. זאת אומרת, אם היא התפרעה עם הידיים, הסתבכת. אם היא עשתה יותר מדי, זהו, אז סימן שאתה יכול לחטוף אותה. קודם כל, עשו יותר מדי, זה תנועות תמיד אציליות, גם של הגבר וגם של האישה. דרך אגב, אנחנו נראה דוגמה, מקווה דוגמה יחסית ארוכה של ריקודים של להקת טיפסה הצ'רקסית, שהוקמה על ידי הצעירים עצמם. ואפילו הופיעה השנה שעברה בפראג, הוזמנו לפסטיבל מחולות בינלאומי, וקיבלנו כמעט מקום ראשון שם, למרות שזאת לא הייתה תחרות, הרשמנו את כל... עכשיו, לפני שאני עובר לים, בזכותך בעצם קם המוזיאון, נכון? שאחר כך פתח את הדרך כמובן לצימר. איך עלה הרעיון של המוזיאון? קודם כל, זה לא רק בזכותי, יש לי חבר טוב שקוראים לו זכריה, גם כן תחאוכה, אני אפטר אותך. זכריה, תחאוכה. כן, הוא זה שאהב תמיד לאגור פריטים ישנים מהבתים, שפשוט אנשים נהגו לזרוק, וכהובי לאסוף עתיקות. אני כשראיתי את המאגר שהוא הכין, לא האמנתי, אמרתי, או שאתה יכול להתעשר מזה באי-ביי, או שאנחנו מציגים את זה כגלריה זמנית. בסופו של דבר, כמו מגדל אייפל, זה הפך להיות תערוכה קבועה. שלימים הפך להיות מוזיאון צ'רקסי, ותכף נתחיל לקרוא לזה המרכז העולמי למורשת הצ'רקסית, כי המוזיאון הוא עשיר ביותר בתרבות חומרית, אבל הסיפור מאחורי העם הזה הוא הרבה יותר מרתק. דרך אגב, יש לנו כפר, אחד המיוחדים, אני לא אגזים אם אני אומר בעולם, שאתה מגיע לכפר שהוא באזור פסטורלי, אתה שומע ציפורים בשיא היום. אתה רואה כפר שקט עם אנשים יפים, וכפר מצוחצח. 365 ימים בשנה, ללא עזרה. איזה דת זאת? באיזה דת אתם, ים? מוסלמים. מוסלמים? כן.